מאפינס גבינות עם 8 מילואים שווים וטעימים, כאלה שילדים יעופו עליהם, אבל גם מבוגרים. אז הכנתי את התערובת שלי עם טריו מיקס 3 גבינות של השף הלבן. יש בו בעצם תערובת מאפינס הכי רכה וכיפית שיש. אני מכין את התוספות שלי, ירקות אפויים בתנור, צבעוניים ושווים, ומתחיל לסדר את תערובת המאפינס בתבנית שלי. שם את כל הירקות והתוספות, אופה את זה בתנור, טיפונת סומסום מעל, ויש לכם ארוחת בוקר, ארוחת ערב, ארוחת בית ספר, הכי כיפית שיש, הכי קלה שיש, ובתיאבון.